כלבלב רץ על חוף הים. טיפות מים משפריצות בסלואו מושן, מנצנצות לתוך המצלמה. אבא מניף תינוק צוחק באוויר. ריח של תחלה טריה. יש דברים שפשוט גורמים לנו לתחושת אושר עמוקה. אתה לא ממש יכול לשים על זה את האצבע, אבל כשזה שם... זה פשוט שם. לקחנו את כל אלה והכנסנו אותם לתוך הגרסה החדשה. ככה שאתם מקבלים את כל הפיצ'רים המדהימים שהיו בגרסה הקודמת, אבל הפעם בתכלת. כבר מההתחלה קיבלנו החלטה. ללכת על העיצוב הכי מדהים שאי פעם נראה. ואז זה טוב עוד יותר מדהים. אני זוכרת את היום שעידן בא אליי ואמר לי, הפעם אנחנו הולכים על עיצוב מדהים. ופתאום חשבתי על כל המשתמשים שלנו, יושבים שם לבד, בסוף היום, מול המסך, מזינים שעות בחושר, הבנתי שאנחנו פשוט לא יכולים לעצור שם, ואמרתי לו, עידן, בוא נעשה את זה עוד יותר טוב. סרט ישן בשחור לבן. או יזהר כהן מנצח את האנטישמים באירוויזיון. ברור לגמרי שאי אפשר לבנות מוצר מדהים שכזה בלי להכיר את המשתמשים, לראיין אותם, להבין מה כואב להם, מה תשוקות הכמוסות שלהם. אז יצרנו איתם קשר, אבל הם לא ענו לנו, כנראה יצאו לצהריים. שמרנו על כל הפיצ'רים שאתם מכירים ואוהבים. ברור שתוכלו לעשות כניסה ויציאה, ואז שוב לדווח על הכניסה ויציאה. ואז חשבנו, יש אנשים שיש להם יותר משתי יציאות ביום. כשאתם חושבים על סוף השבוע, מה עובר לכם בראש? כוס קפה טוב, ערימה של מוספי השבת, קערת פיצוחים, מרתון שירי הדודאים ברשת ב', שקט, שלווה, אור נרות השבת מאיר מכל חלון. ואז קלטתי, חייבים להוסיף צהוב. צהוב פשוט עושה את זה. לא ויתרנו, החלטנו לבנות פרופיל משתמש מלא. התחלנו כמה הנחות יסוד. דבר ראשון, המשתמש שלנו הוא גבר. או אישה. מגילאי 20 עד 30. כמו 78. אני זוכר שהתחלתי לעבוד בהייטק, עוד לא היה מותקן לנו אפילו חלונות. היה קר. כי האיסופית היא לא רק מערכת לדיווח שעות, היא יומן מסע שמלווה אותנו בתחנות חיינו, נוצר את הרגעים הקסומים האלה עם הלקוחות שלנו ואורז אותם לחשבונית אחת מנופחת בסוף החודש. אני זוכר שעידן בא אליי ואמר, אין שום סיכוי שאתה מכניס יותר מ-14 תפריטי דרופ-דאון בשורה אחת. ישבנו כל הצוות כמה לילות, אף אחד לא יוצא הביתה, עוצר יציאות. אנשים פה מסניפים קפה מהמקלדת, אנשים אוכלים פיצה שזמן הזה 3 ימים קודם, מתנדבים עם ניירות מהמדפסת. אף אחד לא מוותר, כולם עם העיניים על המטרה. בסוף אנחנו מצליחים לעשות את זה. 17 דרופ-דאונים בשורה. 17 זין דרופ-דאונים בשורה. פאקינג 17 דרופ-דאונים. אף אחד לא עשה את זה מאז. כן, היה לי חשוב לעצב משהו שיתחבר לאנשים. שיעשה להם נעים במקלדת, שיעזור להם לבטא את עצמם, תחושות שלהם בסוף יום עבודה. אני קורא לזה לחזור לבייסיק. כדי להתחבר לקו הזה, רוב העבודה עשיתי עם מסך כבוד. אני חושבת שהעובדה שהצלחנו לקחת קוד כל כך מיושן, קוד שסרגו ילדים אינדונזיים בשנות ה-60, לפני שנייקי הגיעו ופיתו אותם לעבוד עם משכורות מטורפות של $1.50 לשבוע, ולהסתיר אותו תחת ממשק שבשימוש לא מבוקר יכול לגרום לעיוורון, היא לא פחות ממדהימה. באיסופית אנחנו מחויבים לחדשנות, אז החלטנו שאנחנו חייבים להטמיע עמוק את השיטה העשרונית. זה כל כך נובע מ-2013. בגרסה החדשה אתם תזינו פרויקט 219 ותקבלו 913, כי זו חוויית משתמש.
3 שעות ו-25 דקות. שישי לרביעי 2011, חצי יום מחלה, קלקול קיבה, ישוחררנו בשולץ. ח' באייר, תש"ח, דיווחתי על 3 ימי מילואים. בדיוק כבשנו את לטרון. בשבילי זה המקום לדבר על דברים, לחלוק, לספר מה עבר עליי היום. אני חושבת שמה שהופך את המוצר הזה לכל כך מדהים, זה שהוא תמיד שם, מקשיב לך, נורא נורא כחול. מדהימה. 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 מדהימה.